ילדי וילדות הקייטנה המטיילת של רוני קריין, ברוכים הבאים לאולפנים של חברת החדשות של ערוץ 2. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן, מאחלים לכם חופש גדול שמח. עכשיו בואו תראו איתנו איך עושים חדשות. וזה תחזית מפי דן ביטון ואופק רוזנבלום. השבוע הייתה מאותה טמפרטורה בכל הארץ, בכל יום טמפרטורה שונה. ביום ראשון 27 מעלות. ביום שני עלייה בטמפרטורה ב-28 מעלות. ביום שלישי התקררות קלה ל-26 מעלות. ביום רביעי לא שום שינוי. ביום חמישי התחממות ל-30 מעלות. ביום שישי יהיה עלייה של 32 מעלות. ביום שישי הטמפרטורה צונחת שוב ל-27 מעלות. ביום שבת יהיה לנו עומס חום קל. וזאת התחזית מפי דן ביטון ואופק רוזנבלום. כן. שלום, אני אביב רוזנבלום ואני הולך לדבר איתכם גם על צער בעלי חיים. וכפי שאתם יודעים שחתולים הם נדרסים יותר מדי ואתם צריכים לשמור עליהם, וגם כלבים לפעמים נדרסים ונפצעים, אז תשמרו על החיות ותהיו בטוחים שאתם עושים את הדבר הנכון. עכשיו להתחיל? אני יובל מלכה ואני אגיש לכם עכשיו תוכנית על ענייני צבא. האיראנים בנו נשק והעבירו אותו לחיזבאללה. ישראל מנסה להגיע לחיזבאללה דרך המסוקים, אבל היא לא מצאה אותה מתחת לאדמה. ישראל שלחה טיל גרעיני והיא רוצה לפוצץ את כל לבנון, לא משנה אם האזרחים שלה טובים או רעים. העיקר שנסראללה ימות. שלום, כרגע גולה משחק פלא, משחק מחשב ששמו דרגון פבל, DF בקיצור. מטרת המשחק היא להרוג דרקונים ומפלצות. אפשר להזמין חברים ולהזמין חיות, ויש בזה משימות. עד כאן לחדשנו היום. שלום, אני יואב שלו, והיום משעה 8:22 עד 10:22 התרחשה תאונת דרכים בגלל מכונית שעלתה שתי נפגעים במצב קל. יואב שלו. טוב, עד כאן המהדורה להיום. שלום, אני יונתן גוברמן ואני מספר לכם על משחק שיצא לא מזמן, גשם של פלאפל. משחק מסע ולחימה המורכב גם מלחימה עם אוכל וכלי אכילה. עד כאן וזה סוף התחת. הרי החדשות מפי שלו סגל. במכולת של שלמה הועלו מחירי הארטיקים ב50 אגורות. תגובתו של שלמה, ילד, עוף מכאן, אני באמצע עבודה. עוד נמסר לכתבנו כי שרון פילח בזוקה לשלמה. תגובתו של שלמה, ילד, לא אמרתי לך לעוף מפה? עד כאן החדשות מפי שלו סגל. שלום, אני דור מור. אני אספר לכם על משחק מחשב בשם עיקרים. מטרת המשחק היא לכבוש ולבזוז זרים. במשחק יש 5 משאבים שיעזרו לכם להתקדם ולבנות מבנים במשחק. המשאבים הם שיש, יין, עצים, קריסטל וגופרית. בעזרתם תוכלו לבנות מבנים ולגייס יחידות ולבנות ספינות. שלום, אני מאיה קורצברד אני גלעד קורצברד, אנחנו בקיצור אחים. נכון. ואנחנו בענייני הטור דה פרנס. המובילים של הטור הם עד כה הם פאבים קנצ'לרה, אנדי שלק ושבניל. עכשיו הכל חוזר אלייך מהר. עד כאן החדשות הטור דה פרנס. תודה רבה. שלום, אני בן
ואני אלעד. באנו לספר לכם על הכסף בעולם. היורו שווה 5 שקלים. והדולר 4 שקל. ירידות שערים חדות. והבורסה צונחת. עד כאן חדשותינו להיום. ימים רגילים, טמפרטורות רגילות, ביום חמישי עלייה בטמפרטורות, יום שישי ושבת, ימים נעימים ויפים לטיולים. עד כאן התחזית. שלום, אני אורן גליקמן, והערב אני באתי לספר לכם על סייל ש75% הנחה באלדו. שלום, הנה שקט הדר ותמר גלברט עם חדשות הרכילות. ובכן, ג'סטין ביבר התחיל לבכות במהלך הופעה באמצע השיר Down to Earth, כי השיר הזכיר לו את הגירושים של הוריו. ובכן, רוני דואני הצטרפה לערוץ הילדים וקיבלה קבלת פנים חמה מאוד מהמנהל. תשובה ישר נחתה לערוץ וכבר טסה לשש. עד כאן חדשותנו להיום. שלום, אני אבישג מועלם, כתבת טכנולוגיה. ובכן, הטכנולוגיה בארץ ישראל ובעולם כולו מתפתחת מיום ליום ומשעה לשעה. למשל, הטלוויזיה, המחשב, הטלפון האלחוטי, הטלפון הנייד, עם מסך הנגיעה, האייפוד שהוא מכשיר אלחוטי עם משחקים ומחשב, האייפון שהוא אותו דבר כמו אייפוד, רק עם אפשרות להתקשר, והאייפד שהוא חכם וטכנולוגי, אך קצת גדול מדי. עד כאן חדשות הטכנולוגיה להיום. שלום, אני דביר וזה יונתן. אנחנו כתבי ספורט. אנחנו מדברים היום על הכדורגל, על השחקנים הכי אהובים. 50% מהאנשים אוהבים את מסי. 20% אוהבים את קריסטיאנו רונלדו. 20% אוהבים את דוד ויה. ו10% אוהבים את וסלי סניידר. עד כאן חדשות הספורט. ביי ביי. שלום, אני אורי ארצי. ואני חי ברמלי, ואנחנו מגישים את מהדורת הספורט של ערוץ 2. אנחנו נדבר על יוסי בניון ומעברו לצ'לסי. מה דעתך על המעבר? לדעתי, אם הוא רצה כסף היה כדאי לו לעבור, אבל אם זה בשביל הכדורגל אז לא כדאי לו. גם לדעתי. וזה היה מהדורת החדשות של ערוץ 2. מהדורת הספורט. וכאן אנחנו מסיימים את מהדורת החדשות. שלום, אני עומרי, הכתב לעניין החדשות של הקייטנה המטיילת. רציתי לדבר על יום חמישי, שבו הקייטנה המטיילת הייתה ביד חנה. בשבוע הראשון, ביום חמישי, היא הייתה ביד חנה, בפלונטר, שם היא הרכיבה מבנה מעץ, שצריך מין מבנה מסובך שצריך לצאת ממנו, והיה שם נורא כיף. עד כאן מהדורת החדשות של עומרי בלב, של הקייטנה המטיילת. שלום לכם, אנחנו באנו מהקייטנה המטיילת. אני אבישג. ואני עמית. באנו לספר לכם על החוויות הנהדרות שחווינו בקייטנה המטיילת. למשל, היינו בפארק חבלים שנקרא בין שמיים אל הארץ. היינו בתחנת כיבוי אש בפתח תקווה. והיינו באולפן ערוץ 2. אנו ממליצות לכם להירשם לקייטנה המטיילת. עד כאן החדשות שלנו להיום. שלום, שמי גיל שריג ואני הפרשן לענייני הקייטנה המטיילת. רציתי לספר לכם שזו השנה הראשונה שמתקיימת הקייטנה המטיילת בקריית הסביונים ביהוד, ולמרות החששות שתהיה קבוצה של ילדים שיטפסו על העצים ויהרסו את האוטובוס, מצאנו קבוצה מדהימה של ילדים חמודים, קצת שובבים, אבל מאוד מאוד מיוחדים, שעושים כיף חיים כאן בקייטנה המטיילת, ואני מקווה שימשיכו לטייל גם בשנה הבאה למקומות אחרים. עד כאן פרשננו לענייני הקייטנה המטיילת.